צמיחה, שבאה לומר לכולנו שהנר עוד עולק. נר של תקווה שאנחנו מתכבד להזמין את מארחינו. רבבות של אזרחים ישראלים התעוררו הלילה למתקפת טרור נפשעת, שכוונה באופן ישיר לעורף הישראלי, לילדים, לקשישים, לחולים, לתושבים שבסך הכל רוצים לחיות בשלום ובבטחה. מעולם לא חפצנו במלחמה, ואיננו רוצים במלחמה. אבל שיהיה ברור, לא ננוח ולא נשקוט עד שכלל אזרחי ישראל ישובו לביתיהם ויהיו מוגנים ובטוחים.